אנשים באים הולכים אומרים דברים רבים אבל שמורים אשר רציתי לא זמין תבין לא רוצה מילים תחת המילים לא רוצה לחפור אני כמו דחפור אינדיבידואלים אינטלקטואלים ופוטנציאלים לדבר איתי גם על דיפרנציאלים אני מדברת אני מברברת בואי אני חופרת אף פעם לא גומרת אבא שידתי וזה אמיתי דיצירתי והפגנתי באופן צמצתי אם הוא ישמע את המילים שלי אם הוא ישמע את המילים אז הוא יברח הוא יצרח יברח המפ אמר סליחה אזרוק עכשיו הכל הפח יש פה הפיכה אני חתיכה ואני צריכה לבקש סליחה אני לא שליחה תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר תרשום תרשום נשמה תרשום זה המספר קשב וריכוז זאת הבעיה סליחה נראה לי שאני צריכה גמילה או שבעצם אני רק צריכה למצוא כפילה ואם חפרתי אני מבקשת מחילה כי אני מדברת ואז לא עוצר מתחילה משמרת ומיד אומרת אני לא שומרת אם תרצה אפשר לראות גם סרט כבר אמרתי שאני זמרת קטעתי עם כפי של כסף וזה לא הכסף שמניע את הלב שלי לזוז תמיד ברחתי מהבית מאיפה שנולדתי לא רציתי שעכשיו הוא מעלוז אף פעם לא ראו אותי תמיד ראו את הבלינג ואת השעוני ואת השנדל לשבת יקרא אף אחד לא שאל עליי ומה הייתי כי מה יכול לקרות לי אני גרה בתוך הגדה כבר מגיל צעיר כי הייתי כאון הוא חזר אליי קל כמו שעון והחרדות הן אוכלות אותי אין תופעות, כבר מגיל צעיר כי הדיכאון הוא חזר אליי קל כמו שעון והחרדות הן אוכלות אותי אין תופעות, תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר כאילו ברור כן, הייתי מערכת יחסים אבל אני הכי לא רוצה לדבר על האקס שלי כי זה כזה, אתה יודע, הכי לא עברתי ממנו כזה אבל ברור שהכי עברתי כאילו זה פשוט שהוא יושב בין השדים שאני גולב לי את התא, את הקולטי של מונה שכבודת לכתוב עליו עוד שורות מקום לקחת עוד שורה ואין שורות כי הן חשבות שזה מגניב ואין לא יודעת כתבתי את השיר הזה במה וכדיר וזה האבסורד שבגלו שיר קומפלט אהבה שנשברה פתאום לאלף רסיסים לאסוף אותה עכשיו ושיר הייתה מה להריסים המצב חמור יותר משאני מראה יש לי אמונה באלוהים זה לא מראה נאחזת באוויר בשאלה אחת שלהגיד אותה בכל הורס אותי לאט עכשיו בצחוק ולא בציניות אמרו לי שהציניות הרגעת האינטימיות ניסיתי לנקות את הפילטנים שמשקרים עליך שאני סבבה כשאני על הפנים גם לא יש חברה תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר